מכירים אותו, ואפילו חברים שלו מאירים לו פנים, ואפילו מאירים לו. אך לאחר קבלת העטרה וגילויו, את פטרו יבהיק מסוף העולם ועד סופו, נבין שהוא בעצם משהו אחר לגמרי. ותהיה לנו יראת כבוד גדולה מאוד אמר, ואפילו ממש נפחד ממנו, למרות שאנחנו מאוד אוהבים אותו. רוח אפנו, משיח צדקנו, אדוננו, מלך ישראל. ומלך המשיח ישיח עם כל ישראל, ישירות אל נשמתם, בדרכי נועם ובנתיבות שלום, כי השכינה תדבר מגרונו, ויתן עצה ותושייה, ויחנוהו פן היועץ. המקום עצה שייתן, כי תהיה מפרת, ותתאים נכון אחד, מפי שורש נשמתו ותיקונה. ועם כן, יהיה לו כוח המושך, הגדול ביותר, למשוך את כל ישראל עם אביהם שבשמיים. טוב לכם בר ישראל נאמר כל יום, נוסח ההתקשרות לנשמת מלך המשיח. הריני מקשר עצמי בתורתי, בתפימתי ובכל עבודתי, בכל מחשבה, דיבור ומעשה, לנשמת אדוננו מלך המשיח. וכן יאמר כל יום, הריני מקבל על עצמי מצוות עשה, ואהבת מרעך כמוך. והריני אוהב כל אחד מבני ישראל כנפשי ומאודי, והריני מזמן את פי להתפלל לפני מלך מנחה המלכים הקדוש ברוך הוא, המגרה השמרה ורחמים. החן והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות, הניסים והנפלאות, התורה